שבועיים לדיון ההיסטורי בבגץ בהרכב מלא של 15 שופטים על העתירות נגד חוק הסבירות. הערב אנחנו חושפים מפגשים חשודים שמתקיימים ביממה האחרונה, בהם מעורבים שופטי העליון יצחק עמית, עוזי פוגלמן, גם שופט העליון בדימוס מני מזוז, ואחד העותרים הבכירים, ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין. מיד תראו את התמונות ותשמעו את הקולות. מוטי קסל כתבנו עתה עם הפרטים, החשיפה המטרידה הזאת, שריח חריף של ניגוד עניינים לכל הפחות עולה ממנה. תראה שרון, היום יובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, ואחד העותרים, נגד החוק לצמצום עילת הסבירות, מגיע לבית המשפט העליון להיפגש עם השופט לשעבר מני מזוז. הוא מסתובב שם ליד לשכות השופטים. אותו מזוז שמחזיק בלשכה מתוקף היותו שופט לשעבר בבית המשפט העליון, כאשר שרון, אותו מזוז נפגש אתמול בבית קפה בירושלים עם שני שופטים מכהנים, השופט יצחק עמית והשופט עוזי פוגלמן. אנחנו מיד נראה את התמונות של הפגישה הזאת. כמו שאמרת שרון, כן. נזכיר, שני השופטים הללו אמורים לשבת בדיון הזה בעוד שבועיים בדיוק. הנה כאן. ולדון בעתירות. כאן אנחנו יכולים לראות את השופט יצחק עמית בגבו. מולו את השופט מני לשעבר, מני מזוז, ובצד שמאל עוזי פוגלמן. כאן רואים יותר ברור את מני מזוז. כאשר אותו יובל דיסקין שנפגש היום עם מני מזוז, החיבור הזה עם העתירות ההיסטוריות והדרמטיות הללו, שרון, אנחנו לא יודעים בוודאות מה נאמר בפגישות הללו, אבל לפחות הציר הזה, החיבור, מעלה לכל הפחות שאלה בדבר ניגוד העניינים של החברים הללו, ואת הדבר הזה אנחנו צריכים כמובן להביא בפני הציבור. אז אלה התמונות מהמפגש אתמול בירושלים. נבקש מספי הבמאי להראות אותן שוב. וכמה שעות אחרי שנערכת הפגישה הזאת בין שני שופטי עליון שידונו בעתירת הסבירות בעוד שבועיים, לבין פגישה נוספת, מני מזוז שיושב כאן פוגש את יובל דיסקין, שהוא אחד העותרים הבכירים, להזכיר, ראש השבק. כן, ומסתובב היום גם בבית המשפט העליון ליד לשכות של שופטים אחרים שדנים בעילת הסבירות. פנינו לשופט, פנינו ליובל דיסקין, הוא מגיב בתגובה, הצחקתם אותי, אולי אנחנו... תכף נראה את התגובה שלו. בואו קודם נשמע את השופט לשעבר מני מזוז, הנה ככה עונה לנו בשיחת טלפון היום, שימו לב. הלו? כן. מר מזוז, מה שלומך? מי זה? זה שרון, סליחה שאני ככה מתקשר פעם אחרי פעם, אני פשוט חייב מילה איתך. אני מבין שהיום פגשת את יובל דיסקין. לא, אני מצטער, אני לא רוצה להתייחס. רגע, אבל אתה לא יכול שלא להתייחס. אני שואל אותך. אני לא רוצה להתייחס, ואני לא חייב להתייחס. אבל אתמול פגשת את פוגלמן ועמית. מה זה משנה? והיום פגשתי את אשתי, מה זה מעניין אותך? מה זאת אומרת? אתה לא מבין את הבעייתיות? אין לי מושג על מה אתה מדבר. על מה דיברת עם דיסקין? אני לא חייב לך שום דין בחשבון את מי פגשתי ועם מה דיברתי. תודה לך ושלום. אבל תגיד לי רגע על מה דיברת. כן, כאן הסתיימה השיחה. יובל דיסקין מוסר בתגובה. וואו, סקופ אדיר, הצחקתם אותי. ויש לנו גם את תגובת השופט מזוז, כפי ששמעתם בהקלטה. לא הגיעה תגובה רשמית עד לרגע הזה. פרשננו יעקב ברדוגו, קצת מוזר חוסר הזהירות של מני מזוז וכל המעורבים שנפגשים, לא? ערב טוב, שרון. קצת מוזר, אני אומר, חוסר הזהירות של כל הנפגשים, לא? זה לא רק חוסר זהירות, אני הייתי אפילו לוקח את זה לכאורה למשהו יותר מורכב. אין ספק שבית המשפט העליון נמצא כרגע במלחמה, במלחמה הגדולה ביותר שלו, ואני לא אתפלא אם יש קשר בין שתי הפגישות, בין הפגישה של מזוז, שבעיניי טעם לפגם עם אחד מהעותרים המרכזיים בתוך בית המשפט העליון, בתוך לשכות השופטים, יום או יממה לאחר שמזוז נפגש עם פוגלמן, עם עמית, שניים מתוך הרכב ה-15 שאמורים לדון. מי שחושב שאין פה איזושהי אפילו לזות שפתיים, אפילו איזשהו מסגרת שאסור לה להתקיים, אבל אנחנו מכירים, את מזוז, יודעים את פסיקותיו, מכירים את דעתו. מזוז הוא הסמן המרכזי של הפרוגרסיביות בבית המשפט העליון היה. היום עמית מחליף אותו. לזות שפתיים היא בעיניי המעט שאני יכול להגיד על שתי הפגישות האלה, אתמול עם פוגלמן ועמית, והיו שם עוד אנשים, רק שאנחנו לא מצליחים לזהות אותם, והיום, אם לא פחות ולא יותר, עם אחד העותרים המרכזיים. איך אומרים? בעיניי רואים לכם.
מה, תחדד את הבעייתיות, יכולים לטעון לפחות מזון? גם הסמיכות וגם הפגישה, מה פתאום שעותר מרכזי בעילה מאוד מאוד חשובה, נפגש עם שופט, מגיע לבית המשפט העליון, יושב עם שופט עליון לשעבר, מה הוא מנסה להעביר מסרים, לדעת מידעים, להבין, הפגישה הזו הרי לא סתמית, ואם היא סתמית, אז אנא שיצא פרוטוקול מסודר של הפגישה הזו, ואני הייתי גם דורש היום בשם חופש מה שנקרא הגילוי הנאות, את כל הפגישות של השופטים לשעבר שיושבים שם, של העוזרים למיניהם, עם העותרים, הרי אנחנו מכירים, אמר השופט מלצר, שהוא היה מתאם, לא פחות ולא יותר, עם התנועה לאיכות השלטון, הגשה של עתירות, ואפילו בקריצת עין, ידיעה מה תהיה התוצאה. בית המשפט העליון מאבד פעם אחר פעם את הלגיטימיות שלו להכריע בנושאים כבדי משקל, כשבעצם יש להם פוזיציה ועמדה פוליטית יותר מכל דבר אחר, בוודאי לא משפטית. שמעת את התגובה של מזוז, הוא אמנם לא אומר את זה, אבל הוא יכול לטעון שהוא יכול להיפגש עם מי שהוא רוצה, הוא כבר לשעבר, אתה יודע, אולי הוא משוחרר מכל התחייבות או עניין כזה או אחר. קודם כל, יכול לטעון ולהגיד את זה, אבל אתה יודע, הפגישה היא בבית המשפט העליון, בלשכה, מי שמכיר את זה, איפה הלשכות של השופטים. בוא נגיד, אני לא מאמין שהיו מקבלים מישהו אחר לפגישה שם, כשהוא מגיע לשם והולך בתוך בית המשפט העליון, אל המשרדים האלה, קצת, איך אומרים, זה נראה רע, אבל בעיניי זה גם רע, לא רק שזה נראה רע, זה רע. אני לא קונה את השתיקה הזו, ואנחנו גם מכירים מימים עברו, ואני אומר עוד פעם, השופט מלצר לימד אותנו שיש קשר ישיר בין תובעים, בעיקר בעתירות שכאלה, לבין שופטי בית המשפט העליון, רע מאוד בעיניי נקודת שפל שבית המשפט העליון מגיע אליו, ואני רואה את התגובה של מזוז, אפילו במידה רבה חוצפנית, חוצפנית מאוד. אוקיי, ברדוגו, אתה נשאר איתנו מיד נחדש איתך את הקשר, תודה בשלב הזה. פרופסור משה כהניליה, גם אתה כאן באולפן, איך אתה מתייחס לפרטים שאתה שומע כאן בפעם הראשונה? מאומה רבה, לא מאומה, לדעתי, אוקיי? מזוז הוא שופט בדימוס, יש לו לשכה כמו כל שאר השופטים בדימוס בעליון, זכותו לפגוש את מי שהוא רוצה, יכול להיות שיש לו קשרים עם דיסקין מעבר, בתוקף היותו ראש השבק, וזה לגיטימי. זה שלאחר מכן מזוז פוגש את פוגלמן ואת עמית. לילה קודם, יום קודם, הוא פוגש שני שופטים, רק רגע, בואו רק נחדד את זה, כן? כי בסוף, אתה יודע, אתה יכול להסתכל על זה בצורה חד-ממדית ולהגיד, הם יכולים לטעון שאין קשר בין הפגישות. ויש גם עניין של נראות, יש גם עניין של ניקיון יסודי, בטח שאתה לקראת עתירה כל כך דרמטית. השופט עליון, שנמצא בתוך המיליה והקליקה, הולך ופוגש שני שופטים עליונים שעומדים לדון בדבר הזה בעוד שבועיים, ולמחרת פוגש את אחד העותרים הבכירים, יובל דיסקין, בתוך בית המשפט העליון. אפילו, אתה יודע, למרית עין, הייתי אומר שהדבר הזה הוא... בטח לא דיברו על מזג האוויר. כן, מה? אני אומר, בטח לא דיברו על מזג האוויר. כן, צריך להבין שדיסקין הוא לא... אם אתה רוצה לתאם משהו, אתה לא מדבר עם העותר עצמו, עורכי הדין הם יותר אלה שמובילים את הקייס, לכן זה לא באמת נראה לי קשור. ואני חייב לומר משהו, בין עוזי פוגלמן לבין... מני מזוז, יש קשרים מהפרקליטות, עוד מהתקופה שאני התמחיתי, הם חברים טובים, זה לגיטימי להיות חברים, אני לא הייתי מרחיק לכת ומסיק מסקנות. אני מצטרף. מצטרף לדברי חברך. אוקיי, ואתה, אתה מן... בוא, תן לי לנחש שזה לא כל כך מטלטל אותך, כן? תשמע, קודם כל, אם אתם רואים בזה משהו פסול, אז כבר יש בעיה. כלומר, הנראות... אנחנו שמים את העובדות על השולחן. אני לא שמים עובדות. תראו, אני רק... אני אתן לך, לא, אני רק מעלה על דעתי. אם היה גורם, אני אתן לך את הזמן שלך, אם היה גורם מהקואליציה, נפגש פה עם גורמים שמעורים ואמורים עוד שנייה לדון באיזשהו משהו, וכולם ככה, כאיש אחד, אתה קצת הפתעת אותי דרך אגב, אבל אתה תכף תגיד את הדברים שלך. השופטת חיות אמרה על דברים שאמר סעדה בוועדה, את ההקשרים הם עושים, מה היו אומרים השופטים עצמם אם הם היו רואים עותר ש... אני כן אבל רוצה לומר, אני כן רוצה לומר שיש, כן יש אחריות על בית משפט לשדר ניטרליות. אני חושב שכן הנשיאה חיות בתיק של הסבירות הייתה צריכה לפסול את עצמה. יש חשיבות לכך שנבנה מחדש את אמון הציבור. אני לא חושב שהמקרה של הפגישות האלה זאת הבעיה, אבל כן המהירות, הקצב, הדחיפות לקבוע את פסק הדין כבר עכשיו, מבחינתי זאת כן בעיה. כן, שפר. שרון, תן לי לדבר כמה שקטים, כי הדבר הזה חשוב. שוט.
עוד פעם, זה שאתם רואים בזה בעיה, זה כבר בעיה, כי הנראות כן חשובה. אבל אני חושב שעשיתם משהו קצת מניפולטיבי, עם כל הכבוד. כי ניסיתם לשוות פה איזשהו אופי של, כאילו שמשהו, מישהו ניסה להסתיר משהו, הצלחתם להשיג תמונות סודיות כאלה. השופטים המכהנים לא עשו פה דבר שיש לנו סיבה להטיל בהם דופי. הם נפגשו עם עמית שלהם לשעבר, מזוז. מזוז הוא חבר טוב של פוגלמן, שניהם חברים טובים שלי, גילוי נאות. כן. בעבר, עבדנו יחד במחלקת הבג"צים. זה מותר, אגב. מותר להיפגש. אוקיי. אז השופטים המכהנים... והיא לא הפגישה הזאת, היא הפגישה למחרת עם אחד העותרים. לא, אבל... שעות אחרי הפגישה עם השניים האלה. אבל מה הקשר? ישאל את עצמו, יכול להיות שאתם אומרים שהם מלאכים. אבל תן לי. כן, אני אתן לך, אבל אני בכל זאת רוצה להקשות. ישאל את עצמו את סופי הסביר. נו, תן תשובות, תן תשובות. התשובות הן ברורות. שופטי הרכב המכהנים כרגע לא נפל, שום שגגה לא נפלה, רבב לא נפל בהתנהגותם, לפי מה שתיארתם כרגע. מזוז ערך בלשכתו בעליון עותר. יכול להיות שאפשר לבקר את הדבר הזה. מצד שני... באמת? תן, תקשיב שנייה. אתה מאפשר לנו שאפשר אולי לבקר את זה? אני מקשיב, אני רק שואל. תקשיב לטיעון עד הסוף. כן. מצד שני, אם הם היו נפגשים בבית קפה בתל אביב, זה אולי יותר מחשיד. זה שהם נפגשים לאור יום בבית המשפט העליון, אז אני מניח לטובתם שזה לא קשור לכן שאלתי את ברדוגו, איך יכול להיות בכלל. שמזוז כל כך לא זהיר? אפילו למנוע את החשד הזה, לא צריך... אולי יש קשר בין הפגישות. אם מזוז לא צריך לנקוט שום זהירות, על מה דיברו לפי דעתך? מזוז שופט בדימוס. כן. כן? כן. ועל מה הם דיברו? הם דיברו על איך להוציא את העם הזה מהמשבר, להגיע לאיזשהו הסכם, לאיזה נוסח של חוק יסוד חקיקה. להגיע להסכם? אז הם כן דנים בעניינים המשפטיים? לא בתיק הזה. הרגע אמרת להגיע להסכם. לא, אתה לא מקשיב אפילו מה שאני מדבר איתך. להגיע להסכם בקשר למה? דיברתי, אתה לא מקשיב. לגבי חוק יסוד החקיקה, לגבי הסדרים אחרים. יש הרבה דברים על השולחן שמנסים, אני מניח שכל מיני אנשים מנסים להגיע לכל מיני הסכמות, מנסים להגיע לכל מיני... אלה אנשים שאמורים לשבת בדין בעניין הסבירות. לא, אתה שוב עושה מניפולציה. רגע, אחרי שהנסיעה שלהם... אתה שוב עושה מניפולציה. רגע, אתה יכול להכחיש את העובדה שהנשיאה חיות הביעה את דעתה הפומבית בקשר לרפורמה. אין בזה פסול, אני אסביר לך. ואחריה עושה את זה היועמ"שית. שנייה, תן לי להשלים. אתה כרגע מסלף, היא לא הביעה דעתה לרפורמה. תן לי להשלים. כן. אחרי זה היועמ"שית מביעה את דעתה, וכל המערכת מצופפת שורות, ופתאום נפגשים שני שופטים שעוד שבועיים יושבים בדין, ולמחרת השופט... עם מי השופטים הם חיים נפגשים? עם השופט מזוז, שאותו מזוז פוגש למחרת את דיסקין מכל האנשים בעולם. וחיות, משום שנאמר פה שחיות צריכה לפסול את עצמה. נאמר פה שחיות צריכה לפסול את עצמה, ואני רוצה להתייחס לזה. אני כן. חיות לא צריכה לפסול את עצמה, משום שיש הלכות של בית המשפט העליון. שמותר להגיד את הדעה של השופט לפני ה... תן לי להשיב לך. כן. יש צריך להבחין בין הבעת דעה עובדתית להבעת דעה משפטית. שמגר, כשהוא ישב בבג"ץ הגירושים של המחבלים, הוא כתב מאמר בנושא גירושים לפני כן, ביקשו ממנו לפסול את עצמו, והוא סירב, הוא אמר, הבעת דעה משפטית בנושא משפטי היא לא עילה לפסלות. אחרת, כל שופט שישב בעתירה של... מעניין תכף תגיד על השופט שעומד בראש ועדת הרוגלות על איזושהי אמירה אגבית שהוא אמר נתניהו, עצור, דיבר עצור, על השמשטרה בדיוק נתניהו, ולכן הוא לא מתאים לעמוד ביושב ראש הוועדה הזו. אם אנחנו רוצים להחזיר את אמון הציבור חזרה לבית המשפט העליון, אני חושב שבית המשפט העליון כן צריך לגלות ריסון ואיפוק, ואני חושב שכן במצב של משבר עמוק באמון בבית המשפט העליון, רצוי היה שהנשיאה מטעם שלא תיראה, כלומר, ההיבט משום שהביע דעה משפטית. של ניגוד העניינים, זאת הייתה אמירה מאוד חדה, מאוד ברורה, ואני חושב שאמון הציבור כאן נפגע היה ראוי להימנע. אגב, למה מני מזוז לא אמר לי בשיחה, שמע, אני מכיר את אלה ואני מכיר את אלה, במקרה פגשתי אותם יום אחרי יום, שמעת את התגובה המתחמקת, אני לא חייב דין וחשבון וכולי, זה לא מעורר בעיניך איזושהי תמיהה? תשמע, אני מכיר את מני מזוז, אני עבדתי איתו בעבר, הוא בן אדם ישר כמו סרגל. ישר כמו סרגל. הגון, אני לא מאמין שהוא פעל בניגוד לך. שרון גל, ישר כמו סרגל. למה הוא פרש, אגב, זו גם סוגיה של תעמיד. שאלה מעניינת. עייפות החומר בבית המשפט העליון זה גם שם. אחרי שהוא שאף לשם כל השנים. גם דנציגר פרש, גם דנציגר פרש, וגם אחרים פרשו לפני הזמן. תכף נביא עוד תגובות. זה שוחק מאוד, אבל זה שאלה נכונה. שפר, תודה. אנחנו ממשיכים הלאה.